something good. With my boy David Sayles. 33 דקות עכשיו אחרי השעה 10 בלילה. הבטחנו שנדבר עם רועי טל, ערב טוב. ערב מעולה. מה שלומך? שלומי מצוין, מה שלומך? בסדר גמור, הבנתי שאתה מגיע מחר לעיר. במקרה, אני בא, עם כל הפקלאות שלי. תגיד לי, הולכת... תופס טרמפים בירושלים. תופס טרמפים עם הגיטרה, הטופים והכל. הולכת להיות הופעה אקוסטית מחר או הופעה חשמלית? הולכת להיות הופעה רוקוסטית, שזה סוג של שילוב גם בין רוק לבין הופעה אקוסטית. אני בא עם הסינתסייזר שלי והגיטריסט, ואנחנו נעשה שמח בצורה אקוסטית. איפה זה קורה? זה קורה ביאנקיס, שזה ביואל משה סלומון, ובחודש, עוד חודש יסגר המקום. כן, נכון, יש להם שם בלגנים, והם כל החודש עושים הופעות. נכון, אז עוד ואנחנו עושים שם די הרבה, וזה סוג של בית ירושלמי שלי, אז ככה הוזמנו לחגוג איתו את הסגירה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. ומחר ב-10 בערב אנחנו עולים להופיע, ויהיה הופעה מגניבה. יפה מאוד, יש לך כבר קהל, אני מבין, די קבוע כאן בירושלים. עובדים על זה, אני מאוד אוהב להגיע לירושלים, איך שאני נכנס בכניסה לירושלים, פתאום כל העולם נראה הרבה יותר טוב. יפה, יפה, תשמע, בפעם האחרונה שדיברנו, סיפרנו על זה שאפשר להוריד את האלבום שלך בחינם באתר שלך, נכון? נכון, נכון, נכון. אפשר לשאול אותך כבר לכמה הורדות הגעת? האמת שהגענו השבוע ל-13,000 הורדות של האלבום, וזה משמח אותי מאוד. לא. בונה, זה... וואו, מה זה, אלבום זהב? פלטינה? אלבום וירטואלי זהב, זה משהו, זה מושג חדש. באינטרנט? כן, כן, אבל זה כיף, והתגובות שאנחנו מקבלים... כל הכבוד. התגובות מקבלים מאנשים, זה פשוט, פשוט כיף. תשמע, 13,000 הורדות? כל הכבוד. כמה זמן זה כבר מונח שם? זה מונח שם קרוב לשנה, אפילו קצת פחות, והתנועה לאתר היא די נחמדה, אפילו יש לנו קבוצה בפייסבוק שככה, כולם מדברים שם ובודקים איפה אנחנו מופיעים, ויש לנו דרך לתקשר עם החבר'ה שעוקבים. וואי, יפה מאוד. כבוד, הנה, אני עכשיו באתר שלך, מסתכל, רואה, אני רואה גם בצד שמאל, אתם מעדכנים, והנה, גם מנגן לו משהו ככה מתחת, איך שנכנסים לאתר. יפה מאוד. טוב, רואי, אנחנו לא נעכב אותך, אבל רצים לשאול אותך שאלה, אנחנו רוצים לשתוח כאן במסורת חדשה, שכל אומן שאנחנו מראיינים, שיספר לנו על אולי אלבום טוב ששמעת לאחרונה, הופעה טובה שהיית בה, או איזה ספר או סרט, אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה ולשתף אותנו. הבנתי. את האמת שלפני חודש וחצי הייתי ככה בלונדון בקפיצה מוזיקלית. כן. אז יצא לי לראות בחור מקסים של אנדי בול, שהוא בחור אוסטרלי בכלל, והייתה הופעה מקסימה, היינו בערך 25 אנשים, ופשוט בחור, חוץ מזה שיש לו שירים מקסימים, פשוט הפיל אותנו מצחוק, וזה היה כל כך תענוג. שוב, איך קוראים לו? אנדי בול. אנדי בול, אוקיי. חפשו אותו ביוטיוב, תראו, הוא אוסטרלי, ואחרי הופעה באתי, הצגתי את עצמי, אמרתי שאני מוזיקאי מישראל. כן. מאוד שמח באותו ציוני ידוע. ופשוט ביקשתי דיסק שיחתום עליו, ומאז אני פשוט נהנה מהדיסק הזה בתענוג. יפה, יפה לך, אז הרווחת גם לונדון, גם דיסק, גם חתימה, וואי וואי וואי. כן, היה כיף. יפה. רועי, קודם אני מאחל לך המון הצלחה. תודה רבה, זה כיף. סוג של פריצה אפילו, 13,000 הורדות, זה... תשמע? אני לא יודע אם משינה שהניחו את האלבום שלהם עכשיו, או... קטונטר, אנחנו עושים את זה לאט לאט וביסודיות, נקרא לזה ככה. יפה מאוד. אז מחר, כל מי שרוצה להגיע ליאנקיז בר בשעה 10, רועי טל יהיה שם, הופעה רוקיסטית, איך אמרת, קראת לזה? רוקוסטית. רוקוסטית, אוקיי. זו מילה חדשה. עכשיו תשמע, מתוך האלבום שאפשר להוריד אותו חינם ברשת, אני דווקא רוצה לשמוע חידוש שעשית שם, זה נקרא הבת של. נכון. אין רייס, נכון? נכון, זה חידוש לבלורס דוטר. התרגום המילולי הוא קצת... קצת מימי, אז ככה תרגמתי את זה למשהו יותר פוליטיקלי קורקט. יו, יפה מאוד. זה גם שיר שככה מתאים במעבר הזה שאנחנו עושים מיום הזיכרון לשואה ולגבורה לערב רגיל. טוב, רועי, המון תודה לך קודם כל. תודה לך. שיהיה לך אחלה לילה, ובעזרת השם ניפגש מחר. אמן ואמן. ביין כסבר בשעה 10, אל תחמיצו. רועי טל, תודה רבה. ביי ביי ליטות. ביי ביי. הנה החידוש של רועי טל. לדמיין רייס, קלוז'ר, מתוך הסרט קלוז'ר. תקשיבו לזה, איזה יופי. הוא קרא לזה הבת של...